תודה יואב שלא אכזבת אותי. הברכה האחרונה, נחום איצקוביץ', מנכ"ל משרד הרווחה, נבצר ממנו להשתתף בכנס הזה מסיבות אישיות טובות, אבל הוא כן ביקש להעביר לכולכם ברכה. הוא מברך את מרכזי החירום המאפשרים לחברה בישראל להגן על ילדים בזמן חירום ולהציל חיים של ילדים נפגעי התעללות והזנחה קשה. במסגרת תפקידו כמנכ"ל המשרד הוא ביקר במרכזי חירום ונחשף לעבודה המדהימה הנעשית שם, ועל כן הוא שולח לכם עובדי מרכז החירום תודה. לדעתו יש להמשיך ולפתח כלים להתמודדות עם ילדים נפגעים ועם הורים פוגעים. עלינו, כפי שהוא אמר לי, לתת את הדעת איך לפעול אחרת, כדי שמרכזי החירום לא יהפכו למסגרות קבע עבור ילדים ולאפשר את יציאתם בהתאם לתוכנית שנקבעה ובזמן אמת. הוא מבקש להעביר את הערכתו המלאה לכל העוסקים במלאכה, והוא ממש פירט בפניי. הוא מודה לפיקוח המחוזי, למפקחים, לעוסים המחוזיים לחוק הנוער, ואני לא אמנה אותם, אבל הוא מוסר לכם הערכה ותודה. הוא שולח תודה למרכזי השירות, לטוביה וינר, למיכל רבין, לאיציק אליסר ויפה ישראל, שכל כך הרבה עובדים ואכפת להם ממרכזי החירום שנמצאים במחוזם, בהם הם מרכזי שירות. הוא שולח תודה לפיקוח ארצי, לדליה, מנהלת השירות, לחווה לוי, העוס הארצית לחוק הנוער, בעוד כמה שנים הראשית, לגברת בתיה פריד, המפקחת הארצית על מרכזי החירום, ולכל הארגונים המפעילים את המרכזים. הוא שולח לכם יישר כוח ולהמשיך בעשייה המבורכת. ולסיום הברכות, אני מבקשת להודות לכל מי שטרח ועמל לקיומו של הכנס הזה, ובראש ובראשונה כמובן לבתיה פריד, למרכזת הארצית של הנושא, ולמי שבאמת יום ולילה נלחמת על הנושא. ואמין לי יואב, כל זמן שבתיה נמצאת, היא לא תיתן לנו לנוח בשקט גם על הנושא של התקציבים. אני רוצה להודות לחווה לוי ולדורית בלשן רדאי, לאופיר מורד, לרותי קרב, ליואב, שהיו באמת חברים בוועדה לכנס הזה, אבל התודה הגדולה היא באמת לפרדה פייגלסון ממכון חרוב. ויחד איתה לגברת ליאת בן הראש, ליאת, על זה שאת בכלל סובלת את הרעיונות שלנו ואת כל הג'וקים שאנחנו מכניסים לך, ולכל הצוות, ואיה שהייתה אחראית על הכנה של כל הרולופים האלה של מרכזי החירום. ואני רוצה לומר לאופיר, לא ראיתי אותך אופיר מורד, איפה אתה? יופי, שלום. ולך אופיר על הרעיון הנפלא, אני חושבת שכל מי שנכנס וראה את המסרים של כל מרכז, בהחלט רעיון נפלא. ועכשיו אנחנו נגיע ללב של הדברים.